שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין סלט זיתים פיקנטי. המצרכים הם פלפל ירוק חריף חתוך, כפית פפריקה, 2 כפות שמן זית, כפית כמון, מלח ופלפל שחור לפי הטעם, 4 שיני שום, 4 עגבניות גדולות חתוכות, זיתים מגולנים, לא חייב זיתים ממולאים. אופן ההכנה: אני שוטפת את הזיתים. אני שמה סיר קטן על הגז, על אש בינונית, עם 3/4 מים מגובה הסיר. מוסיפה את הזיתים ומביאה לרתיחה. אני מסננת ושוטפת היטב, כדי להוריד את המרירות מהזיתים. אני ממלאה מים כ3/4 מגובה הסיר. מוסיפה את הזיתים ומביאה לרתיחה. אני מרתיחה את הזיתים 3 פעמים, כך המרירות והמליחות יורדים. אני שמה כ3 עגבניות חתוכות בבלנדר וטוחנת. עגבנייה אחת חתוכה שמתי בצד. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה את השמן זית, וכשהשמן חם אני מוסיפה את השום ומטגנת כדקה. אני מוסיפה את העגבנייה שהנחתי בצד וממשיכה לטגן. אני מוסיפה את התבלינים, כמון, מלח ופלפל שחור, פפריקה, ומערבבת. אני מוסיפה את הפלפל החריף ואת העגבניות שטחנתי. מעבירה לסיר קטן ומערבבת. אני תואמת, ואם צריך אני מוסיפה עוד תבלינים. אני אוהבת את הסלט זיתים עם יותר כמון. אני מכסה את הסיר ומבשלת עוד כ5 דקות. שימו לב, הרוטב הצטמצם. חשוב מאוד לערבב מדי פעם, שלא יישרף. אני מבשלת עוד 2 דקות, כדי שהרוטב יצטמצם יותר.
מכבה את האש, מניחה בצד ומצננת לחלוטין. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול באפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.